די חדשה לגמרי לפורום הזה, למעט כמה פרצופים מוכרים, אפילו מכמה שנים אחורה. אני אדבר ממש כמה דקות, לא כמו ליאור, מבטיחה לגשת ישר לעניין, אבל קצת רקע מי אני ומה אני. אז כמו שכתוב וכמו שאמרו והציגו אותי, כל מקרן אגרוני. אני קודם כל עורכת דין ישראלית מזה 22 שנים, מסגיר את הגיל, אבל קצת יותר מ-22 שנים, ובארצות הברית אני עורכת דין כבר 15 שנה. עזבתי לארצות הברית מסיבות אישיות, בשנת 2000 עברתי לפלורידה, למדתי שם משפטים, נהייתי עורכת דין, עסקתי הרבה בליטיגציה, מסחרי, גירושים, דברים כאלה לא כיף כל כך אחרי כמה שנים, באיזשהו שלב עשיתי הסבה לנדל"ן, הוצאתי רישיון של טייטל אג'נט ואני אגע בזה קצת היום, מושג שבארץ לא מכירים אותו והוא לא קיים. מי שיש לו קצת ניסיון בטח מבין על מה אני מדברת ומכיר את המושג טייטל אינשורנס. אני אגע בו ממש קצת, אבל אני פה ואני אהיה לשירותכם ולרשותכם בהמשך אם תרצו להיכנס יותר לעומק של הדברים. ובעצם מ-2006 המשרד שלי מתמחה ומתעסק ב-real estate transactions, טייטל אינשורנס וקלוזינגס. לפני 8 שנים עשיתי עלייה מחודשת, גרתי בארצות הברית, הקמתי שם משפחה וכולי, ילדים, עוד פעם מסיבות אישיות, לפני כמעט 8 שנים חזרתי לארץ, ובעצם מאז אני די מתמחה ומתעסקת בנושא הזה של ייצוג, ליווי וסיוע משפטי וכולי, למשקיעים, יזמים וכל מה שנופל תחת המקריה הגדולה של השקעות נדל"ן בארצות הברית. וההליך הזה הוא די שונה, מי שמכם כבר עשה בטח יודע, זה לא כל כך דומה למה שקורה בארץ. זאת אומרת, פה כל צד לוקח עורך דין, מהשלב הראשון בעצם מנהלים איזשהו מסע ומתן בין שני הצדדים, חותמים על הסכם, ומפה מתגלגלת העסקה, שכל צד יש לו עורך דין שדואג.